שמעתי שהלב שלך קורא לך, צמא לצאת, לטרוף את העולם. זה לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש. You want to show me how you bow? Show me how you bow without falling. Beautiful. Beautiful bow, beautiful. זה ג'ונגל מסוכן ומאיים, גם כשהוא ייתן לך מכה ועוד מכה. לאריאל את ים מדהימה, אני אוהבת אותך, כיף לי להיות איתך, אני עומדת איתך הרבה דברים, את יפה, את מהממת, את מדהימה ואת מושלמת. אני ממש ממש אוהבת שאת אחותי. מזל טוב ואהבה נועה. כמו שמש יש לך כנפיים, תעופי רחוק, לכי עכשיו בלי פחד, ואם זה יחד קצת מנגינה שקטן לא יוכל. כן, אבל אני רואה אותך. אז זה. עכשיו אני אשים טוב טוב עיניים מהמזלג. תדעי שתמיד יש לך אותה. אבא, מה? שים. תעשה ככה. לא, טוב מברך. אמן. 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 שלום אבא. שבת שלום. נציינו עליו היי. רגע. שבת שלום. איזה רב של בושן. מה איתי? תלם אבל זה יעבור. נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע, תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים, כי את מלכה ולא חשוב מה אחרים. לכי עכשיו לזרוח כמו שמש, יש לך כנפיים. Once I down look back and bingo your eyes is name B-I-N-G-O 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 and bingo was his name B-I-N-G-O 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 and bingo was his name לכי עכשיו מפחד, ואם זה יעב קצת החצים, מתמודדת הראשונה שלנו. לא, אתה הולכת. קוראים לה, אני באמצע. יש לך אותה. יש לך אותה. שלום נועה, מה שלומך? בסדר. יופי, איזה יום היום? רביעי. מה התאריך? הראשון למאי? ראשון למאי 2013. 2013. בת כמה את? שמעתי שהלב שלך קורא לך, צמא לצאת, לטרוף את העולם. זה לא תמיד פשוט, וכמה זה יפה לך לבקש. אני אוהבת אתכם, אתם הגיבורים שלי. אמא, את תמיד תהיי זאתי שמחזקת אותי, וגם תמיד תישארי יפה.
אבא, אתה תמיד תהיה זה שאומר לי מה נכון ומה לא, ותמיד תהיה זה שתומך בי, ואתה נשאר חתיך. צריך להתקלח. אוהבת אתכם הכי בעולם. אני מקווה שיהיה לכם כיף, ועכשיו אני אראה לכם את זה. את חזקה ואת תדעי להילחם. לכי עכשיו לברוח כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. הם צריכים לספור בראש. דבר שני, אני יודעת כמה זה 760, 240. ראשי, אני יודעת כמה זה 5 כפול 5, 25. אולי תתעייפי שם על הדרך, יש נפילות וזה יכול לשבור. מי שתאהבי כל כך. בעל שוקולד בארצות הברית מאת נועה חייבי. בקיץ שעבר אני ומשפחתי טסנו לוושינגטון, עיר הבירה של ארצות הברית. אז ככה, הכל התחיל שהלכנו לסבא וסבתא שלי שגרים ליד וושינגטון. היינו תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים, כי את מלכה לא חשוב מה אחרים. לכי עכשיו לזרוק כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לא, בוא תיגע בהכל. אולי גם תכניס לפה ותוציא. No. Did you know that girls are much more sensitive towards kisses from תחזיק לך את היד. Oh, really? There's something in women where they can sense. כמו שמש, יש לך כנפיים, תעופי רחוק. לא, רגע. לא, זה יותר טוב ככה. רק חיבוק. עכשיו יש לי כמה ראש.